בוקר טוב, נמשיך לנתח בתים מהפואמה "עותר ולמר" של שוטה רוסטובלי. אנחנו נמצאים כעת בפרק א', דבר רוסטובל מלך הרב, בית מספר 64. התרגום של הבית לעברית: היועץ הגאה בסוגריים סוגרת שמע בענווה לדבריו אלו של המלך. 2. עם ראש מורכן הוא חייך, ואכן החיוך הלם אותו. 3. שיניו הצחורות קרנו כמו שמש שזורחת על דבש. 4. המלך שאל: למה אתה מחייך, או למה אתה מבזה אותי? עכשיו, בשורה 3, שיניו הצחורות קרנו כמו שמש שזורחת על מים, על דבש, סליחה, כן, זה מתייחס לסוגרת, היועץ הזקן של המלך. אז יש פה דימוי של השיניים לשמש, שיניים לבנות מדומות לשמש נוצצת, ושיניים לבנות נוצצות, שמש נוצצת על דבש. זאת אומרת, שיניים לבנות נוצצות מדומות לשמש שנוצצת, לשמש שנוצצת על דבש. אני אחזור שוב פעם על התרגום של הבית לעברית: היועץ הגאה בסוגריים סוגרת שמע בענווה לדבריו אלו של המלך. עם ראש מורכן הוא חייך, ואכן החיוך הלם אותו. שיניו הצחורות קרנו כמו שמש שזורחת על דבש. המלך שאל: למה אתה מחייך, או למה אתה מבזה אותי? זאת אומרת, הוא שאל את סוגרת, היועץ הבכיר והזקן שלו: למה אתה מחייך, או למה אתה מבזה אותי? חשב אולי שהוא צוחק עליו, על המלך, כאילו, בזה שהוא חייך, אבל באמת, כמובן שסוגרת היה לא לצחוק על המלך, אלא באמת פשוט הוא ניסה איכשהו לדובב אותו, ניסה איכשהו לגרום למלך כן, לתת הסבר לעובדה שהוא עצוב, למרות שהם נמצאים בשמחה, ויום שמחה שבו יעתין ביתו, כן, למעשה זה היום השמחה שבו תינתין ביתו את מלכת הרב, אבל כאמור, מבחינת רוסטובן המלך, הרי תינתין הבת הרי לא תהיה לוחמת, סתם היא גם לא השתמשה אף פעם בחיים היא לא השתמשה בחץ וקשת, כן, אנשים, למרות שמלכה של גאורגיה, שהייתה מעצמה בזמנו, הייתה תמר, כן, תפקיד של מלכה הוא לא להיות לוחמת, אלא פשוט להניג את הממלכה, וזה אין הבדל הרי בין גברים לנשים, ולכן מבחינה הזאת לא הייתה שום בעיה. הנקודה היא ש מה שהטריד את רוסטובן המלך זה שבעצם אין לו בן זכר שיהיה גיבור כמור ומומחה לאומנות החץ וקשת וכו' וכו'. זה מה שאנחנו נראה בבתים בהמשך, וזה בדיוק גם אותי הסיבה שגם שבגללה למעשה הפטנדיל ירוך את התחרות מול המלך, ועל פי זה יקבעו מי אולי יותר גיבור, מי יותר מי אביר יותר גדול, כן, ומי מומחה יותר למלחמה וכו' וכו'. כן, זאת אומרת שידוע גם שהפטנדיל ניצח בתחרות, ולכן
למעשה בזאת נחה דעתו של, של המלך רוסטבון, שאכן ממלכת ערב לא תישאר ריקה, לא תישאר ללא מלך, שגם אחרי לכתו, גם אחרי מותו, יהיה להם ממשיך, אפילו שיותר מצליח ממנו. למרות שתמיד אפשר לומר שהתחרות הזאת, אולי זה לא בדיוק פייר, כי אבטנדיל הרי צעיר, לעומת סטובן שהוא כבר זדקן, אבל עדיין תוצאות היו כל כך ברורות, שבאמת נחה דעתו של המלך, בפרט אחרי שאבטנדיל גם בסוף בסוף הפואמה התחתן עם טינטין, אז כל הבעיות שנפטרו, כי למעשה ההנהגה תהיה הנהגה משותפת, גם של אבטנדיל וגם של טינטין, כך שמכל הבחינות הפואמה מסתיימת בסוף טוב הכל טוב, שהממלכות ערב מול גזנזר ועודו, כן, שרה שלום ו... שקט, והם הרחיבו את שטחי הריבונות שלהם, ובסוף כמובן גם טריאל מתחתן עם נסטן, ולכן הפואמה נגמרת, נגמרת בסוף טוב הכל טוב. ולכן אפשר לומר שהפואמה הזאת, כל החששות שמתוארים בפרק הזה והבתים האלה הם בעצם בסופו של דבר נפטרים, ובאמת במובן הזה הפואמה לא בהכרח משקפת את המציאות, כי מצב שכל הבעיות נפטרות והכל הולך על הצו טוב יותר, הוא בפועל במציאות בשטח הוא נדיר שקורה. לכן במידה מסוימת ניתן לומר ש גם הפואמה עצמה היא לא בדיוק מתארת את המציאות, כן, מצב של שקט, של שלום, של שלווה, שתמיד נניח הטובים מנצחים את הרעים וכו' וכו', זה באמת דבר שהוא בדרך כלל לא קורה. ולכן אפשר לומר ש הפואמה לא בהכרח מתארת את המציאות ששררה באותה תקופת חיים של המשורר הדגול שוטה רוסטבלי, למרות שאז גאורגיה הייתה מעצמה, עדיין זה באמת בכלל לא מדבר על הרי ממלכת גאורגיה בכלל לא מוזכרת בפואמה, כן, אז אם מדובר על הודו, יכול להיות שזה אותה הודו של היום, וגם אולי סין, כן, ולגבי ממלכת ערב לא ברור לאיזו מדינה הוא מתכוון, אבל בכל מקרה הפואמה עצמה אולי משקפת חלק מהמציאות ששררה אז, בוודאי לא את כולם, במיוחד בגלל העובדה שהוא למעשה מדבר על אנשי קשף, יש הרבה הגזמות וכו' וכו'. כן, לכן אפשר לומר שהפואמה יכולה לתאר מקסימום בצורה חלקית את המציאות ששררה אז, ולא שקפה בצורה מלאה, ולא נתנה תמונה מלאה לגבי המציאות, כן, לפני ההיסטורית לפחות, ששררה לפני כ-850 שנה. כן. גם מה שמעניין זה כל הארצות האלה מול גזנזר, כן, שפרידון הוא המלך שלה, כן, השאלה אם היו קיימות במציאות זה גם ספק, כן, אותו מסחר. ולכן אפשר לומר שכאמור
הפואמה יכולה לתאר רק באופן חלקי את המציאות ששוררה אז, ולא, לא יותר מזה. נמשיך את התרגום של הבית לאנגלית. קודם כל מבחינת הקצב עצמו, לדעתי הבית מכין פה הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות ושאי אפשר לוותר עליהם, לכן הוא חרז על שני הברות והמבנה אמור להיות 4-4-4-4. בואו נבדוק עכשיו שורה שורה. היועץ הגאה סוגרת שמע בענווה לדבריו אלו של המלך, כן, זה פריט מידע אחד. שתיים, עם ראש מורכן הוא חייך והחיוך אכן עלם אותו, כן, העובדה שהוא חייך היא חשובה כי נעשה המלך מתייחס גם לחיוך שלו בהמשך בשורה הרביעית. אז הפריט מידע נוסף, שורה שלישית, שינה בצרורות קרנו כמו שמש שזורחת על דבש, וגם פריט מידע נוסף. אמרנו שוב פעם מהי הסיבה לחשיבות של הדימויים האלה, מכיוון שמדובר בפואמה, ולמרות שיש פה דימויים עדיין יש פה פריט מידע נוסף שהוא לא נכנסים לפרטים, ויש פה דימויים שבאמת רלוונטיים לסוג הזה של לז'אנר הזה של השירה, ולכן בהחלט אין פה משהו מיותר ואי אפשר לוותר על זה, כי כאמור מדובר בפואמה שחייבת להכיל גם דימויים. אז זה פריט מידע נוסף, כן, ששינה בצפרות קרנו כמו שמש שזורחת על דבש. והשורה הרביעית, כן, יש פה שתי דוברים לא שתי דוברים, אלא קודם מתייחסים ליועץ סוגרת, ואחר כך, כן, המלך שואל, למה אתה מחייך? המלך שואל את סוגרת, למה אתה מחייך, או למה אתה מבזה אותי? כן, אז זה, כן. שאלה שהיא בעצם מאוד רלוונטית לסיפור העלילה של הפואמה, כן? אז קודם מתואר, כן, איך היועץ סוגרת התייחס לדבריו של המלך, ואחרי זה, כן, באותו בית עצמו יש שאלה של המלך, כן, בעצם הדוגמה של המלך לחיוך של סוגרת. כן, ברור שיש פה פריט מידע נוסף חשוב שממשיך את העלילה ולא עוצר, ולמסקנה שפה הבית מכין הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות ושאי אפשר לבטא עליהם, ולכן הוא אמור לחרוז על שני עברות והמבנה אמור להיות 4-4-4-4. כן, התרגום של הבית לאנגלית: The proud youth hearkened modestly to these words of the king. האמת היא כתוב פה The proud youth, הנקודה היא שהיוף עצמו זה מישהו שהוא צעיר, אבל ברור שבגלל שמדובר בסוגרת הוא היה זקן, ולכן אני מסתייג מהתרגום הזה, כן, וכיוון שמדובר בסוגרת הזקן אז התרגום יוף, התרגום יוף הוא באמת לא מתאים. אי אפשר לקבל הכל כמו תוכי, צריך לבדוק את הדברים. כי ברור שהוא מתייחס לסוגרת ולא לאפטנדיל, כי מי שמדבר איתו, הדו שיח הוא עם סוגרת ולא עם אפטנדיל, לפחות בהתחלה. כן, לכן, The proud youth hearkened modestly to these words of the king,
כן, אני פשוט מסתייג מהמילה יוף, כי לא מדובר בצעיר, אלא בסוברת הזקן. שורה שנייה. With bent head, he smiled. Well did a smile befit him. His shining white teeth gleamed like sunshine on a mead. The king asked, Why smilest thou? Or why wert thou shy of me? כן, למה אתה מבזה אותי, למה אתה מבייש אותי? לא, כן. אני אקרא שוב פעם את התרגום לאנגלית. The proud youth hearkened modestly to these words of the king. With bent head he smiled, well did a smile befit him. His shining white teeth gleamed like a sunshine on a mead. Mead is a maize wash. The king asked, Why smilest thou? Or why wert thou shy of me? כן, למה אתה מבזה אותי? הבית בשפת המקור. כמו בית מספר 64 בפרק א' דבר רוסטבן מלך הרב. אמרנו שהבית מכין הרבה פריטי מידע שמובעים בתמצות ושאי אפשר לוותר עליהם, לכן הוא אמור להכרוז על שתי עברות, והמבנה אמור להיות 4-4, 4-4. חומה מפיסה, בזנה בסה, לריץ נבט, מויס מנדה. תו מודרקית, גיא רימנה, גצינה בה, דאו שוונדה. תטרתה, קבילתה, גמום קרטלסה, שוקסה ולתה, נועה פנדה. מפק איתחבס, רד איציני, אנו שם גן רד שגרצחוונדה. אנו שם גן רד שגרצחוונדה. לדעתי יש פה תרגום שהוא לא נכון. בשאלה האחרונה זה למה אתה מתבייש ממני. זאת אומרת, למה אתה מחייך? המלך רוסטבן שאל את סוגרת, למה אתה מחייך? כן? או למה אתה מתבייש ממני? זה התרגום הנכון. לא תרגום הנכון. למה אתה מתבייש ממני? כן, התיקון, כן, יש פה תיקון של התרגום של השורה הרביעית בבית מספר 64.
נכון. מצוין שיש פה גם תואר, גם פועל בעצם. הבית מכיל הרבה פתאי בידה שמובעים בתמצות ושיהיה אפשר לוותר עליהם. הוא אמור לחוז על שני עברות, הקצב הוא מהיר, הוא אמור לחוז על שני עברות, והמבנה אמור להיות 4, 4, 4 ו-4. שוב פעם, תרגום של השורה הרביעית בבית מספר 64. המלך, כן, רוסטבן שאל, למה אתה מחייך או למה אתה מתבייש ממני? זה מה שהוא שאל את היועץ הבכיר והזקן של הסוברת. אז אני גיליתי בעקבות זה שאני הסתכלתי בשפת המקור, וזה מה שכתוב בשפת המקור. האנגלית זה רק סימוכין, אבל עיקר זה שפת המקור. נחזור שוב פעם על שפת המקור, הבית, הטקסט עצמו בשפת המקור. חומה, וזה פעם אחרונה כמובן, חומה מפיסה, בזנה בסה, לריץ, נרת, מויס מנדה. כן, כמובן מדובר פה ביועץ סוגרת, תו מודרקית, גיא רימנה, קצי נבא, דאוש ונדה. תפתה, קבילתה, גמום, טלסה, שוקסה, ולתה, מואב פנדה. ראיתי הקטע הזה של הדימוי לשמש שזורחת על דבש, קצת לא ברור לי למה, הרי מדובר בוול, וול זה בדרך כלל שדה, אז... בסדר, אני בכל זאת לא אתעלם מהתרגום לאנגלית. מדבש. טוב. בסדר?
שינה בצחורות, קראנו כמו שמש שזורחת על דבש, על מי דבש. שורה רביעית, מפה. קיט חבס, ועדי ציני, אנו צ'ם גן, נד שק צחוין דה. נעבור עכשיו שורה שורה ונתרגם לעברית. חמה מפיסה זנה בסה לריץ דרת מויס מנדה. חמה זה היועץ הגאה סוגרת, היועץ הגאה סוגרת. האמת היא לא כתוב גאה, אבל לא נורא. היועץ סוגרת זנבה זה ציווי, לארי זה יכול להיות גם שמח, אבל במקרה הזה עדפתי בענבה. כן, נערת מויס מנדה, היועץ הגאה סוגרת שמע בענבה לדברה בלו של המלך. שורה שנייה, תו מדרגית גיא רימנה קצינבה דאוש ונדה. תו מדרגית, תו זה ראש, וכן תו מדרגית זה בראש מורכן. גיא רימנה, כן, הוא שמח ו גצי נבא, הוא חייך בעצם, גיא רימנה שמח וגצי נבא החיוך דאוש ונדה עלם אותו. עם ראש מורכן הוא חייך ואין החיוך עלם אותו. שורה שלישית, תטרתא וילתת כמו קרוטלצה שוקסה ונתה מואפנדה. תטרי זה לבן, קביל את השיניים, השיניו הלבנות. גם מונקטלסה שוקסה זה אור, כן, אז קרנו, כן, כמו שמש שזורחת על מי דבש. שוקסה ולטה כמו הפנדה. שיניים הצחורות קרנו כמו שמש שזורחת על דבש. אמרו יש דימוי של השיניים לשמש, דימוי של השיניים הלבנות לשמש נוצצת, ושיניים לבנות נוצצות זה שמש נוצצת על מי דבש. שואה בית, מפק איתחרס רדי ציני אנו צ'ם גן רס שקצפנדה, כן? המלך שאל אותו למה אתה מחייך או למה אתה מתבייש ממני. נעבור שורה שורה ונבדוק שכן אחרי זה שני עברות ומבנה הוא 4, 4, 4 ו-4. מאמה פיסה זנה בסה לריץ נרת מויס מנדה. מאמה פיסה רביעה ראשונה, זנה בסה רביעה שנייה, לריץ נרת רביעה שלישית, מויס מנדה רביעה רביעית. שלוש עברות אחרונות זה איס מנדה. תו מודרקית גיא רימנה, גצי נבא, דאוש ונדה. תו מדרגית רביעה ראשונה, גיא רימנה. רביעה שנייה, גצי נבא, רביעה שלישית, דאוש ונדה, רביעה רביעית, אבל הפעם, שלוש שעות האחרונות זה היה אוש ונדה, ולפני כן זה היה איס מנדה. אני חייזה על שני עברות בלבד.
אנדה, אנדה ואנדה, חזרה על ארבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. שורה שלישית, תת תקבילתה, רמון טלסה, שוקסה ולתה, מואפנדה. תת תקבילתה, תת תקבילתה, רביעה ראשונה, כמה מוקטלסה רביעה שלישית, רביעה שנייה, שוק תבלתה רביעה שלישית, מואפנדה רביעה רביעית, כן, חזר על הבאות אנדה, חזר על הבאותות של המין האחרונה בסוף השורה, מפק איתחאוס, רדי ציני, אנו צ'מגן, רס שקרצפנדה. מפק איתחאוס, רביעה ראשונה, רדי ציני, רביעה שנייה, התנחת מלמה השמית הצ'יט הפסיק. אנו צ'מגן, אנו צ'מגן, אנו צ'מגן זה רביעה שלישית, ואז שקספנדה, רביעה רביעית ואחרונה, ארבע, ארבע, ארבע וארבע וחייזה על הבאות אנדה. כן, אם כן, המבנה של הבית, של בית מספר 64, המבנה של הבאות בו הוא ארבע, ארבע, ארבע וארבע וחייזה על ארבע, חייזה על שני הבאות, אנדה, אנדה, אנדה ואנדה, וחזרה על ארבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. כן, זה באמת מתאים למרלי שיירי, לשיירי הגבוה. כן, שבו הקצב הוא מהיר. אנחנו נצא להפסקה ומיד נחזור. תודה רבה ושלום.